הם שולחים לי דברים כמו בובה. טוב לך? בובה, רוצה לקבל בטור נשמה, לא טוב לך יום טוב לך גברת. תזהר. וואו, מצב זוקים יקרים. אני יודע שמלא רוצים להתחיל בנות באינסטגרם, אני פה בשביל לעזור לכם. אי פעם התחיל איתך באינסטגרם? כן. חוץ ממני? אני פחות אוהבת. ישר חוסמת. שומע בלוק. אתם מכירים מי אתה, מה אתה, מה אתה רוצה? סע. סע באדום. יאללה, נו אדום, סע! יש לי פה מצלמה מקצועית. מה המצב? שלום לכם, מישהו מצביס? יוצא לכם שמישהי התחילה איתכן באינסטגרם? כן, זה מאוד. הנה, הם רבות עכשיו על הצד, עוד לא התחלנו, היא עומדת ככה רק בגלל שזה הצד שלה. מי זה החתיך לך? די, די, תפסיקו להתחיל איתי באינסטגרם. מה דעתך שאני אשב על ארבע ותפליגי לי? תצבעה, כן. וואי, האמת שזה נשמע ממש טוב. כן? אתה רוצה? תני לי, תני לי. תודה. ראו את זה במצלמה, איתן? כמה גברים התחילים איתך באינסטגרם בחודש? 100. תלוי, בפוסטים, בסטורים. בסטורים, בזה, עד כמה את מעניינת באותו רגע. כמה התחילים לך בערך בחודש? בשנה, כי אני מבין שבחודש זה קצת קשה לך. אז בשנה זה עוד יותר גרוע, לא? כן, כאילו, כי בקושי מתחילים איתך. אפשר פרח? תקנה לי פרח. הייתי קונה לך, אבל היא ברכה, ראית? איזה חרטטן טוב, אני. תני לי דוגמה להודעה שאת לא זורמת. האמת שלא פתחתי את ההודעות, אתה יכול לראות, יש לי עוד... היא גם מסננת, אתם מבינים? אל תתאמצו בכלל. וואי וואי, 18 גברים בהמתנה, אתם מבינים? שלח לי הודעה ערה. יצא לך פעם משהו עם מישהי מהאינסטגרם? לא לזרוק שמות. זרוק, זרוק. שמות פרטיים. או כל הבנות הולכות לכעוס עליו. איך זה להיות החברה שתוקעים אותה צלמת? עידן, עידן, אני רוצה פה קלוז-אפ, מוזיקה. מישהו דיבר איתי, היה נחמד, ונפגשנו, וזהו. דיברתם, אכלתם, עשקנו את הכסף לרק אוכל וזהו. בואו, רגע, אני אעזור לך. למה אתם מצלמים אותה? נו, תני לי לצאת גבר בסרטון, תפעיל. אתה עכשיו במסיבה, עם הסטולה, אתה יודע שהיא לא שולטת בעצמה. מפתה אותך, מסכים לשכב איתה או לא? בטח, אחי. תודה רבה, אחי. זה קרוב מדי ובטח אין פוקוס, אבל הכל בסדר, עידן, אני סולח לך כפרה. אין לו פלסטר, אבל בואי תשבי. תשבי. תבינו איזה כושל אני! תשבי, תשבי, תשבי. סתם. יואו, איזה רע אתה. שתינו רצינו אותו. לכולנו יש בעיות קשב וריכוז, נכון? די, יש לי בעיות קשב וריכוז אח שלי. אייב קשב וריכוז פרובלמס. And they're going home to... ביי. תמשיך, תמשיך. ראו את הייבוש? הקשר. לא, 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 לא. איזה קשה יהיה לי לערוך את זה באמא שלי. תחזיקי את המיקרופון. אללה, אכבר. וואי וואי וואי, אל תדאגי, מזל שאת שיכורה. אני לא שיכורה. חבל, אם היית שיכורה זה היה הרבה פחות כואב. שלח לי הודעה ערה. נכון, אני אבחר את המצלמה באוויר, פעם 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 מיליון. רגע, מעדיפה שלא יצלמו אותי עם סיגריה, אז ככה זה. תביא, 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 תביא. איזה סוג בנים מתחילים איתך באינסטגרם? כל מיני. אלה נגיד, מתחילים איתך באינסטגרם את הסוג הזה? אלה אני חוסמת. אלה את חוסמת? איך הגעת לזה? הם שולחים לי כזה... משהו מצחיק עובד. שיגיב על הסטורי פשוט. זה תלוי מהטעם שלה, אם זה דיבור. אני הטעם שלך? אני הטעם של כל הבנות, עזבי, את לא צריכה לענות על השאלה הזאת בכלל. אף על עצמו. אף על עצמו, העיקר 18 גברים אצלך בתור. אתה רואה סטורי שלה בבית, תארגנת למסיבה. וואי וואי וואי, חבל שאני לא שם, חבל אלוהים, חבל שאני לא שם. יש דני שהם חושבים שמשוררים. אני חייב להגיד לך, את ממש מושלמת, את ממש כובשת. יש יותר גרוע, מה פרח עושה מחוץ לקופסה שלי? לא ראיתי פרח כמו. היי, עם לב. איך אפשר להגיב לתמונה של אוכל, אחי? איך את לא משמינה, איך את לא משמינה, יאללה. וואי, וואי, דיקפיק זה קורה? לא, אתה יודע, כל מיני חרמנים למיניהם. חרמנים, מה, איי, איפה את? כאלה, ישר בום? לא, לא כאלה, יותר גרוע. יכול לבקש אותך מההורים? היא אומרת לי כן באהבה. אפשר לבקש אותך מאימא. גרוע. לא, גרוע. גרוע. אני בא מתחת לבית שלך, עוד 5 דקות, היא מוכנה. קרה לי. והוא פשוט בא מתחת לבית שלי ואין לי שמץ של מושג מי זה. ואיך הוא יודע איפה הבית שלך נמצא? אז מה, נחייג למאה? הלו, רן. איך אני מתחיל איתך באינסטגרם? עדן ברוך, קו תחתון. שלח לי הודעה ערה. אללה, אלה הבנות האלה בנות לא... הכר הכיפה. כן, הכר הכיפה, כן מותק, הכר הכיפה, כן. מה העיניים שלכם? כן, וואלה. רואים דרך האינסטגרם שיש לך חבר? כן. ומתחילים איתך בכל זאת? דעות מוזרות בדיירקט. ראיתי שיש לך חבר, האם את מעוניינת לצרף פה נכון למיטה? וואו! יש לך אחת וזהו. היה לו חברה, היה עומד לידך פה בחייאת, אתה מסתלבט. הוא אמר, הוא יודע איך מתחילים בחורות באינסטגרם. יש לך כתבות בבא, אתה רואה... מה
מה אתה מדרגע את הדיבור שלך? אה, צוחקים, מה יש לך? את רצינו לריב, נכון? מה את צוחקת? נכון, אני מצחיק, נכון, נו, מה? מה אתה מסתלבט? לא רצית לריב, לא? תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי, זה הזמן. ניפגש בסרטון הבא. יש. פחד שבאמת המוקש יגיע.